sailing, I am sailing home again, across the sea, I am sailing, stormy waters, to be near you, to be free. I am flying, I am flying, like a bird, across the sky. Passing high clouds to be near you, to be free. מה עם הרסק שמחכה לזה? באור
של ילדה עגבנייה, מביאים את זה לפי הטבע האדום. ואין מנוע, אין דלק. תרשום, נגיד. החוף מואר בסוהר מאוחר. עכשיו שלושה ימים, מעט מאוד דלק. אנחנו לא יכולים להשתמש גם במה שיש לנו. למה אתה סתם במטבחיין? היה סבבה, אוכל מלא יש לנו, מפליצים כבר מרוב אוכל כל הזמן, דלק לא חסר. ולחן ים עתיק הקצב והמלח ושכחת חולות בחשיכה. יוצרת כלפי זה הביטוי. לא רצה למותים. עד שתפוץ איתו הוא יחכה רוגע. שסערה, הגענו פה לאי הזה, ואתם רואים, מערה כחולה, קוסטה לריזו, צללנו, עם החנית, איפה החנית? עם החנית. תגיד להם מי עשה את החנית. הופסנו את הדגים האלה. תגיד, ספר. מי שעשה את החנית? יש פה את השורדים, חברים. יורה, למדנו את זה בהישרדות. הישרדות 2003. אתה רואה תומר, רותם, זה לכם. של כוחיית הכסף הלילי. הנה נועה, צ'או.